הזאת קוראים לצומת שבע. השבע התגלגל. זה קורה שהדרך מתמשכת. זה קורה, יש ללכת ללכת, שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע, יש לנוע, לנוע, ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קורה. זה קרה שהדרך התמשכה לי. זה קרה, לא ידעתי איך זה בא לי, שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע, יש לנוע, לנוע, ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קרה. זה יקרה, ואולי בסוף הדרך שנראה כי הדרך מתמשכת. שנה, לא שבוע, יש לנוע, לנוע, ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה יקרה. זה קורה שהדרך מתמשכת. זה קורה, יש ללכת, ללכת, שום דבר לא ידוע, לא שנה, לא שבוע, ויש לנוע, לנוע, שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קורה. נוע, לנוע, ולחשוב שהייתי יכול לחזור על הכל, אבל בן אדם זה קורה.